יש פסוק אומר, דודי ירד לגנו להרוגות הבושם, לראות בגנים וללקוט שושנים. זאת אומרת, את הפרחים הכי יפים. אני קחתי חלק מהבחורים, אנשים שנהרגו באסון במירון. באמת, כל אחד, פלא. פלא. אדם מיוחד. אתה רואה שזה ממש שושנים. סיפר לי איזה חבר שעשה סיבוב לנחם בין המשפחות. הוא אומר לי, זה לא רק ההרוגים פלא. אנשי, אתה רואה, אנשי מידות, קדושה, דרך ארץ, הארת פנים. אלא גם המשפחות שלהם, המשפחות מיוחדות. אבל לא רק אלה שנהרגו באסון במירון. גם אני מכיר את משפחת גואטה, שהבן שלהם נהרג בפיגוע בצומת תפוח השבוע, יום ראשון. ממש שושנים. גם הבחור, גם המשפחה. זה ממש, אתה אומר, מי יביא את תמורתם? יש פסוק שאומר, תחת הנחושת, אבי זהב, תחת הברזל, נחושת, תחת האבנים, ברזל. הגמרא אומרת, תחת רבי עקיבא וחבריו, מה אפשר להביא? תחת הנערים האלה אין תשלום. אין. תביא את כל צדיקי ערב, לא כמו הבחור הזה. מה אפשר לשלם? וניקיתי דמם, לא ניקיתי. אני אומר את הדברים האלה בכאב עצום, כי אלה נשמות קדושות מיוחדות. מיוחדות. והתיקון הוא רק זה שאור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו, במהרה בימינו אמן.